בעזרת השם, מכל המהלך של כל מה שקשור בענייני המילה של הפרשה שלנו, פרשת לך לך. אז כתוב בסופה שכל בני אברהם נמולו איתו. כתוב בפסוק, ויצחק בנו, בן שמונת ימים, והמולו את בשר עורו. אחר כך בהמשך, וישמעאל בנו, 13 שנה, והמולו את בשר עורלתו. נכון, בלילה שעושים לפני המילה, עושים עשרה, עושים ברית יצחק, לומדים, נכון, מקצועות התורה, לרפואת היולדת ולרפואת הילד, שבעזרת השם יזכה לבריתו במועדו בבריאות, נכון? איך הוא נקרא הלילה הזה? ברית יצחק. ברית יצחק. ברית יצחק. זה נכון? להגיד ככה? מה היה יותר נכון להגיד ברית? אברהם. אברהם, כי הוא הראשון שאני אמור. נכון? אבל יצחק זה הראשון שניהול בשמונה ימים, בגיל 99. כתוב, ואברהם בן 99 שנה בימולו. ואילו אצל יצחק, ויצחק בנו בן שמונת ימים בימולו את בשר עורלתו. הראשון שעשה את כל חלקי הברית כנדרש, דהיינו מילה פריעה, אם זה מל נגיד ולא פרע, כי לא מל. אז עשה מילה. ועשה פריעה, הוא בן שמונת ימים, מי הראשון? יצחק. לכן נקרא בלילה הזה שעושים לימוד, ברית יצחק, ולא אברהם. תראו על הדבר הזה, של וישמעאל בנו, בן 13 שנה, והמולו את בשר עורלתו. כתוב על יצחק, שעשה מילה ופריעה לשמונת ימים, כמו שאמרנו. אבל על ישמעאל, 13 שנה. תשמעו טוב. הוא אומר, אחר חיתוך העורלה, קפץ ממקומו, ולא הניח לעשות בו פריעה. וגם הישמעאלים, שעושים מילה היום, אז מלים, ולא עושים פריעה. אם נגיד, היום הגויים יש להם מודעות. אנחנו עושים למה? כי אנחנו צובים. מצובים. ביום השמיני, מול בשר עורלתו. מצובים, עושים. אבל הם עושים בגלל שזה בריאות. רפואה. יש בזה עניין של רפואה, שבגיל מסוים יש עומרים 32, 33, אם לא נימון, יש את המחלות האלה שהן מסוכנות. אז על כל פנים הם לא עושים את זה מתוך ציווי, אלא מתוך רפואה. והם, למשל היום, הם הופכים את העולם שהמילה הם עושים, דווקא מועל יהודי יעשה להם. אבל המועל היהודי הזה צריך להיות חכם. לעשות בשביל. יבוא אליו, יגיד לו, הגוי הזה, יבוא אליו, יגיד לו, נולד לו בן, הוא רוצה שהמועל היהודי יעשה לו מילה. המועל היהודי יגיד לו, רק רגע, ילך ליומן, יפתח את היומן, ידפדף. שזה יראה שלא בא משמיני. יגיד לו, תרשום, יש לי יום פנוי, ועוד 3 שבועות. שלא יהיה ביום השמיני. בא לו עוד גוי, תרשום יש לי בעוד שבועיים. העיקר לא ביום השמיני. גם הוא צריך לדעת, לא העניין שלו. גם בלי פריעה. נגיד לו, הוא דבר ברור מאליו, מסתכלים, אין פה שום בעיה. יומן, אז לעשות לו סתם מילה, מותר. אז יעשה לו מילה, לא יעשה לו פריעה, וגם לא ביום השמיני, כיוון שכבר נימו לישמעאל, בזכות שלהם על מי? על אותה מילה שישמעאל עשה. אין לו שום זכות על המילה שהוא רוצה עכשיו לעשות לבן שלו שנולד לו, שום זכות. אבל הזכות שיש לו היא על מי? על המילה שנימו לישמעאל. לכן, ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחיה לפניך. אברהם אבינו רואה, שרי עקרה, היא כבר בת 90, הוא בן 100, והמצב כך וכך, ועניינים, וזה. אמר לו, ישמעאל, לא ישמעאל יחיה לפניך. מי מבקש מבורא עולם? אברהם אבינו. וואי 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 וואי. תראו את הלשון שלו. התנגד. רבי חייה ובכה, היה נאנח, כשאני שומע את הפסוק הזה.
לא ישמע אל יחיה לפניך. אני אנח ובוכה. פתח ואמר, ותהי שרי עקרה אין לבלן. והי על דה. והי על ההוזימנה דאולידת הגר לישמעאל. היה רבי חיה בוכה, וצועק, נאנח. הוא אומר, והי לאותו היום שבו ילדה הגר את ישמעאל. אמר לבי יוסי, אמאי, למה? והולידת לבתה. והבן לברה, גזע קדישה. ילדה אחר כך, את מי? את יצחק, שהוא גזע קדוש. אז מה הבעיה? מבחינת שרה. אמר לו, את חמי ואני חמי. אמר לו, מי אומר? רבי חייה לרבי יוסי. אמר לו, אתה רואה ואני רואה. רבי חייה רואה מתחילת העולם ועד סופו. לכן אמר לו, את חמי, אתה רואה ואני חמי. ואני רואה. הראייה שלך לא כמו הראייה שלי. מה הרעיון? אמר לו, את חמי ואני חמי, ואחי שמענה מפה מיידי רבי שמעון ברוך הוא בחינה. ככה שמעתי. מפיו של רבי שמעון בר יוחאי, ועל זה אני בוכה. והי על ההוזימנה. דיברין דסרה. התעכבת, כתיב, ותאמר שרי אל אברהם. בוא נא אל שפחתי. אולי יבנה ממנה. תשמעו טוב מה הוא אומר. ותרק ילדה, ותקל שרה גבירתה בעיניה. עכשיו היא, יש לה בן, אברהם, שרה אין לה, מי יותר חשוב? היא יותר חשובה. שרה נהייתה קלה בעיניה. ועוד הוא אומר לו לקדוש ברוך הוא, לא ישמע אל יחיה לפניך. עד שהקדוש ברוך הוא השיבו. ולישמעאל שמעתיך. תראו מה, מה שהולך על הדבר הזה. בואו ראה. 400 שנים עמד השר ההוא של בני ישמעאל, וביקש לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, משנימול, יש לו חלק בשמך? השר שממונה, למדנו. כל אומה של השר שממונה עליה, חוץ מעם ישראל, שהממונה שלו הישיר מזה בורא עולם. עכשיו, הוא בא ואומר לו, רגע, מי שנימול, מי אומר למי? השר של ישמעאל אומר למי? חוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. מי שנימול? יש לו חלק בשמך? אמר לו חוש ברוך הוא, כן. אמר לו, והיה ישמעאל תתגזר, אמי נתלה חלקה הבאה כמו יצחק. מי בא בטרוני עכשיו? השר של ישמעאל. לפני בורא עולם. הנה. למה ישמעאל, שנימול, אין לו חלק בשמך כמו שיש ליצחק? אמר לו, דע התגזר כדקיאות וכתיקונוי, ודע עליו אחי. זה, מי זה זה? יצחק. נימול, התגזר, נימול. נימול כראוי. מה הכוונה? עשה מילה, חיתוך, וגם עשה פריעה. כמו שצריך. וגם אמרנו מתי? הוא בן שמונת ימים, נכון? נימול יצחק. ואין לו דה, לא התגזר כתקייבו. ישמעאל, לא נעשתה לו ברית כמו ליצחק. אמר לו, תשמעו טוב, הרחיק לאו לבני ישמעאל מדבקות הדלעלה, ויאב לאו חולקה לתתה והרעה קדישה ברין, ההוא גזירו דיבו. לאותו שר. כלפי הקדוש ברוך הוא, למה אין לו לישמעאל חלק כמו ליצחק בך, אף על פי שנימול גם הוא? מה עשה בורי עולם? רק ככה. הרחיק אותו מדבקות הדלעלה. כלומר, הרחיק את השר הזה מהדבקות שלו בכל מה שקשור בענייני בורי עולם ולמעלה. ומה עשה? מה עשה? תראו מה הוא כותב. נתן לו למשלט בהרעה קדישה, כך ירקניה מכולה זמנה סגי. נתן לו את הרשות על ארץ הקדושה לשלוט בה
שהוא רחם מהכל זמן רב. ולמה כשהיא רחם? כמו המילה שלהם היא רחם. אם היא לא בשלמות. מרן כותב סעיף בהלכות מילה, מל ולא פרע כלא מל. כלומר, אם עשה רק מילה, אבל לא עשה פריעה, אין מילה, אין פה כלום. לכן לשון הזוהר, הוא כותב בצורה מפורשת, רחם מהכל, היא כלום. כמו שהמילה רחנית בלשל אמות. תראו מה הזוהר כותב על הדבר הזה שהייתה לו זכות על המילה. זה מפחיד לקרוא את זה. ותראה כמה שנים חלפו, מאז שהדבר נכתב, ועד היום, ורבי חייא ידע, והוא אומר לו, ואינו נעקבון לאון לבני ישראל, להטבה לדוכתיו. יעקבו את בני ישראל, מלשום למקום שלהם, עד דישתלי מהו זכותה, דבני ישמעאל, עד שישתלם הזכות שלהם, תסתיים. לא ישמעאל לפניך, אומר לו אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. ובא השר שלהם בתורניה. יש לו חלק בשמך או אין לו? למה אין לו? כדי להיפרע מהם, נתן להם, הרחיק אותם מהדבקות מבורא עולם בענייני מעלה, ונתן להם ענייני למטה לשלוט על הארץ. אומר הזוהר, עתידים בני ישמעאל להתער הקרבים תקפים בעלמה, לעורר מלחמות איומות בעולם. והתאספו בני אדום עליהו והתערו קרבה באו. התאספו בני אדום ויעשו קרבות עליהם, מלחמות. כתוב, אחד על ימה, אחד על יבשה, ואחד סמוך לירושלים. אחת על הים, אחת על היבשה, ואחד סמוך לירושלים. גוג ומגוג. וישלטון אילן ואילן, אדום וישמעאל. וארע קדישה לא התמסר לבני אדום באו זמנה, התערע מחד מסייפי עלמה על רומי. בסוף העולם יקום. ויגח בקרבה תלת ירחים. יעשה קרבות של שלושה חודשים. והתאספו שם העמים, והפלו בידיהם, עד שהתאספו כל בני אדום מכל קצווי הארץ. ואז יתער קודשה בריחו עליהו. השם איש מלחמה, השם שמו. כל העניינים האלה, זה בינם לבינו. הדאוד הכתיב, כי זה בחל השם בבוצרה, ולבטר דם מהשם כתיב ליחוד בחפות הארץ. ואחר כך, וישיצו, לבני ישמעאל מנה וידבר כל חינן דיל עילה ולשאר חינן לחילה על עמין דעל מה. ואז הוא כתיב ויום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז אם כן, אמר עצמו, הוא מרכז את הדבר ואומר שעל הזכות הזאת שישמעאל נימון רק על פי שעשה רק את המילה והיא רכנית כמו שלמדנו. אין לה שום ערך למילה שלהם. ובכל זאת, עשה מילה על הדבר הזה כדי להיפרע מהם ולא יבואו בטרוניה למה אין להם חלק בעולם האמת כמו שיש ליצחק, נתן להם את הזכות על שלטה. אמנם הארץ הייתה ברקנות, כמו, איך כתוב שם, והארץ תישאר שיממה. כמו המילה שלהם שהיא רקנית, אבל עם הזמן, קורה מה שקורה, והנה, אנחנו רואים את זה גם היום. אומר רבי חייא שהזכות הזאת תהיה להם על ארץ ישראל, על ירושלים, על מקום קודש הקודשים שבתוך ירושלים, ואנחנו רואים את זה הלכה למעשה היום, והתחילו התלמידים שלו לבכות ביחד איתו. היה בוחר רבי חייא. והיה לאותו היום שבו נימון ישמעאל. והתחילו לבכות איתו, ואמרו לו, רבנו, עד מתי? אמר להם, עד שתכלה הזכות של ישמעאל, של אותה מילה שהוא עשה. ואז
כל זה עושה בורא עולם כדי להיפרע מהם. מעניין, אנחנו נוסעים, איך אמרתי פעם, אנחנו נוסעים בכביש של שש, נכון? לכיוון צפון. מה כל הדרך רואים? אתה נוסע מבאר שבע, נגיד, לכיוון צאלים וכד... וכמה אתה רואה כל הדרך? מישהו אמר לי השבוע שבגליל רק 15% יהודים, 85% כבר גויים, אחוז. פה לא מדובר על שליטה, זה טוטלי. אם ירצו לחום חס ושלום, לא סתם אמרו, המערכה היום, באחד בדרום, אחד בצפון, ואחד אולי רחוקה באיראן, ואחד פה בתוך הארץ. אנחנו לא יודעים, אבל יש התארגנות שלמה, לא פחות מאשר בצפון, על כל מה שקשור בענייני הגויים שבתוך הארץ. אז כל זה, אומר הזוהר, כדי להיפרע מהם, ולא יוכלו לבוא בטרוניה יותר. כשיגידו, אומר להם רבי חייא, אם יבואו בטרוניה, יגיד להם, אתם, הייתה לכם הזכות על ארץ ישראל פה כל השנים, נגמרה הזכות שלכם. אז על הזכות הזאת שהוא נותן להם פה, אז נמנעה מהם הזכות על מה דעתם.